מסכת שקלים דף זיין, אנחנו מתחילים מהם בסייעתא דשמיא בדף ו' עמוד ב', 18 שורות מלמטה. רבי יוחנן אמר על דעליל רב חנינה. שורה לנשמת רחל בת סעדה, רחל בת לאה, תרס, אברהם בן זריף, אברהם בן ניסים, בן אסתר, מרדכי בן מאיה, שלמה בן רבקה, מיכאל בן שרה, שרה בת פרידה ומנשה בן ליקנש. רוח השם תניחם בגן עדן, רפואה שלמה, רפואת רפואת הגוף, לאבי מורי נימי מורתי שלמה בן אסתר מלכה בת לאה, לחמי היקר משה ניסים בן רחל, לסמדר בת רחל בת דודתי, אהרון חנני בן לאה, חיים אדמון בן רחל, טוביה בן רחל, משה בן מיכחנה דבורה, יהודה בן מיכחנה דבורה, יעקב בן רחל, שמעון בן רחל, מירב בת רחל, אלה בת סעדה, שיזה בת סעדה, ריק בן יפה באסו, דניאל עזרא בן שרון, בוריה בן חנה, תמר בת חביבה ונאנו בת ברהנה, מרדכי בנימין בן שרה ומרים אליס בת שמחה סופי, רפואה שלמה, רפואת הנפש, רפואת הגוף. זיבור הגון לעקיבא דוב בן רבקה, חגי בן מלכה, דניאל בן ממה, יעקב בן צייניש, משה בן מיכל, יהודה בן מיכחנה דבורה, אברהם בן מדר, חמים בן אורה, סום בן צייניש, עודד בן פנטנש, תשבי יהודה בן תמר שמחה, שמעון בן מירב רבקה, ליאור בן ברחציון בן הצדה, משה בן ממית ונתן בן חנה איתה, דוד בן קסאי, יקיר בן ממאי, לאה בת ברכה בדרור בן ענת, זיבור הגון במהרה בימינו, אמן. אז אנחנו חוזרים בחזרה לדף ו' עמוד ב', ב-18 שורות מלמטה, אומרת הגמרא, רבי יוחנן אמר, על דעליל רב חנינא. כמובן, הדבר כזה העלו את רב חנינא לבית המדרש. דאינון אמרין, אין הפסח משתנה לשם שלמים, אלא אם כן שחטו לשם שלמים. הם אומרים, הכוונה, בבבל היו נוהגים להגיד בבית המדרש, שכשאנחנו יודעים שמותר פסח זה שלמים, צריך להקריב אותו לשם שלמים ולא לשם שום קורבן אחר. ואני אומר, אותו, אפילו שחטו לשם עולה. זאת אומרת, גם אם שחטתי את הקורבן פסח שלא בזמנו לשם עולה, אז במקרה כזה, יש איזה דין של שלמים ולא דין של עולה. אמרת הגמרא, אמר רב הילה, טעם את רבי יוחנן. מה הטעם של רבי יוחנן? מה? פיגול. לשם עולה זה פיגול? זה גם לא... המשנה במסכת זבחים מתחילה ואומרת, כל הזבחים שנזבחו שלא ישמם כשרים, אלא שלא עלו לבעלי משם חובה, חוץ מן החטאת ומן הפסח. עכשיו נדבר רק על פסח. פסח שלא בזמנו, מקריבים אותו לשם פסח פסול, לשם שלמים הוא כשר. פסח בזמנו, מקריבים אותו לשם פסח הוא כשר, לשם שלמים הוא פסול. אוקיי? מה זה בזמנו מחצות והלאה? מחלוקת אולי לפני חצות, אבל ברעיון. בא להגיד לנו דבר כזה, פסח שלא בזמנו, ומסביר בעל התקרין חדיתי, מדובר כאן לגבי פסח של לפני פסח, לא לאחרי פסח. בעיקר לפני פסח. ועכשיו מדובר כאן ככה. אם אתה הקרבת את זה בבית המדרש, מה היו רגילים להגיד? רגילים להגיד שאתה צריך דווקא את הפסח שם שלמים, או אפילו בסתמה גם כן, אבל לא משנה. ומה שאין כן לשם עולה, זה יהיה פסול. למה? כי זה פסח לשם עולה, זה קוראים פסול. מה שאין כן, לפי שיטת רבי יוחנן, גם אם עשיתי את זה לשם עולה, גם כן זה נחשב שלמים וזה כשר. אומרת הגמרא, אמר אליתן דה רבי יוחנן, כתוב אם אין הצאן קורבנו לזבח שלמי. כבר למדנו למעלה בשיעור הקודם, שהפסוק הזה מדבר לגבי קורבן פסח, שדבר הוא שבא מהצאן, מהצאן, אז הוא נהיה שלמים. אז אם כן, כלשהו זבח בא שלמים. או, מכאן אנחנו יודעים, אם מן הצאן זבח קורבנו לזבח שלמים, למה אתה אמרת לזבח שלמים? היית אומר לשלמים. אלא להגיד לנו, לכל זבח ששחטת אותו, זה נהיה שלמים. אומרת הגמרא, הוא משתנה למחשבת פסול. מה הכוונה הוא משתנה למחשבת פסול? הכוונה, כאן הדבר כזה. אנחנו יודעים ש... כל קורבן שאני שחטתי אותי במחשבת פיגול. זאת אומרת, פיגול, הכוונה, פיגול זה מחשבת חושב שאני רוצה לזרוק את הדם או לאכול את הבשר חוץ לזמנו, אז מי שאוכל את הבשר הזה חייב קראת. מה שאין כן, אם היה לי מחשבת פסול, דהיינו הכוונה שהתכנתי לזרוק את הדם חוץ למקומו, אז במקרה כזה, זה מחשבת פסול ולא חייב עליו קראת. אז עכשיו, מה הדין אם בן אדם שחט קורבן פסח, לשם עולה, על מנת לשפוך את דמו חוץ לזמנו. אז עכשיו, על מנת לשפוך את דמו חוץ לזמנו, זה מחשבת פיגול וחייב עליו קראת. אבל מכיוון שאני עשיתי את זה לשם עולה, האם זה גרם להיות איזשהו פסול? ואז, כי זה לא בדיוק לשם, או לשם שלמים, ולכן אז לא יהיה כאן פיגול וחייב עליו קראת, או לא. אומר, הוא משתנה למחשבת פסול. הכוונה, לגבי מחשבת פסול זה משתנה, ואז זה יוצא שזה פסול ולא פיגול. אומרת הגמרא, איך עבידה, איך אנחנו עושים את זה, שחטה לשם עולה, המעט לזרוק את דמה למחר. הכוונה, הוא שחט את הקורבן פסח שלו בזמנו, לשם עולה, על מנת לזרוק את דמה למחר. מכל מקום, פסול, הוא שואל את הגמרא, הרי מכל מקום, מכיוון שהיה כאן מחשבה של,
שלשם עולה, של, לא, הליכה, שלשם פיגול, אז בכל אופן יש כאן מחשבת פסול. אומרת הגמרא, אם תמה משתנה למחשבת פיגול, מה זה וב? מחשבת פסול, פסול אין תמר, אין משתנה למחשבת פסול, פיגול. הכוונה היא כזאת, אם תרצה להגיד לי שהוא משתנה למחשבת פיגול, אז הוא נהיה פסול. מה שאין כן, אם תרצה להגיד לי שזה לא נחשב שמשנה את זה למחשבת פיגול, אז מלז, מה זה נהיה? זה רק פסול. זאת אומרת, בעצם, אם זה שאני חושב על זה בתור עולה, זה בעיה, אז מלא הפיגול לא יכול למצות את כל הפוטנציאל שלו. ואז מלא זה לא יהיה חייב כרת. מה שאין כן, אם אני אומר שאני עושה זה לשם עולה, אין שום בעיה בכלל, זה ממש כמו קורבן, אז אם כן, מחשבת פיגול זה פיגול מושלם, ואם הפיגול הוא פיגול מושלם, אז מלא, אז זה יהיה חייב כרת. ובזה אנחנו לא ענינו את השאלה הזאת בגמרא. אומרת הגמרא, לשמו ושלא לשמו, בשאר ימות השנה. אז תראה, בעצם כן, אנחנו אמרנו, הוא משתנה למשבת פסול, הכוונה זה גורם לזה שינוי למשבת פסול, ואז מלא זה לא פיגול, כמו שאנחנו אמרנו. אומרת הגמרא, לשמוע ושלא לשמוע בשעה מות השנה. אוקיי, אנחנו יודעים שקורבן פסח, בערב פסח, דהיינו הכוונה בשאר ימות השנה, לפני שהגיע זמנו, בן אדם מפריש את הקורבן בראש חודש ניסן, בג' ניסן הלך ושחט את הקורבן, את הבהמה. עכשיו, אם הוא שחט את זה לשם פסח, זה פסול. פסח שלו בזמנו. אבל אם הוא שחט את זה לשם שלמים, זה כשר. מה יהיה הדין אם שחטתי את זה במחשבת פסח ושלמים ביחד? האם אנחנו אומרים שמחשבת פסח כביכול גוברת? ואז אנחנו אומרים שהוא יהיה פסול הקורבן הזה? או שנגיד שהמחשבת של השלמים גוברת, ואז המלט הקורבן יהיה כשר? אומרת הגמרא, רבון ברכיה בשם שמואל בר אבא, ואני גורס את הגרסה הזאת, אף על פי שלפי שיטת הגאון לא גורסים את זה. אבל בכל אופן, את ההסבר נסביר את זה הדבר. אומרת הגמרא, שאמר שלא לשמו, נעשה כשוחט בשתיקה ושלא לשמו. אגב, סליחה, אני כן גורס את הגאון מבינה, כי זה בעצם גם הגרסה של תקני חדדים. אז שאמר שלא לשמו, נעשה כשוחט בשתיקה ושלא לשמו. והוא קשר. הכוונה היא כזאת. זה הולך ככה. הרי סתם קורבן פסח, אם אני הלכתי ושחטתי קורבן פסח סתם, אז אני היה קורבן פסח, נכון? ועכשיו, אם שחטתי את הסתם ושלא לשמו, סתם את השם שלמים, אז אתה אומר, זה נהיה שלמים, נכון? זאת אומרת, אז סתם קורבן פסח, כמובן לפני הפסח, שהוא עומד לשם פסח, אז באמת הוא עומד לשם פסח. ובכל אופן, עם תחילת השחיטה, אני שחטתי אותה סתם, זה כמו ששחטתי אותה לשם פסח. ובכל אופן, עם סוף השחיטה, שחטתי לשם שלמים, השלמים בעצם מפקיע את זה, והופך את זה לקורבן שלמים, וזה מותר. אותו דבר, גם אם אמרתי לשם פסח בכוונה, זה כמו ששחטתי סתם, זה אותו דבר בעצם, כי זה סתם. אותו דבר גם כן במקרה כזה, הוא יהיה, אז באמת זה יהיה שלמים. אמר לה, אם כן, הוא אפילו שחטו לשמו, על מנת לזרוק דמו שלא לשמו. יעשה משעה ראשונה כשוחט לשמו, ושלא לשמו בשתיקה, ויהיה כשר. אומר, אם ככה, אז גם בוא תאמר לי, כי מכיוון שאתה אמרת לי שסתם קורבן פסח, זה נחשב לשמו, ולכן כמו שאם סתם קורבן פסח זה לשמו, ואם מיד אחרי זה עשית את זה לשם שלמים, אז השלמים גובר, אותו דבר גם אם עשית את זה לשם פסח, אז גם השלמים גובר, אין בעיה. אז גם אם עשיתי את זה בשחיטה, לפי הספרה הזאת, גם אם את השחיטה שחטתי לשם פסח, או סתם כמו שאנחנו אומרים, אבל לשם פסח, ואת הזריקת הדם, הכוונה מלאכה אחרת, אני שחטתי את זה לשם שלמים, גם אז תגיד לי זה יהיה כשר. למה? כי על שמו זה כמו סתמה, וסתמה זה נחשב קורבן פסח, ובכל אופן אתה אומר לי שהשלו לשמו גובר. ואז ממילא, והדבר הזה אומר, אתה כניחה, אתה תלוי במחלוקת רבי יוחנן וריש לקיש, במסכת בירושלמי, במסכת פסחים, ששם הם חולקים, האם אנחנו מחשבים לעבודה, מעבודה לעבודה, או אין מחשבים מעבודה לעבודה. ולפי הסברה הזאת, תגיד לי שמחשבים מעבודה לעבודה, והעבודה של זריקת אדם, היא כן יכולה לבטל את העבודה של השחיטה, ואז היא יחשב הכל שלמים, ולא קורבן פסח. אבל אני יכול לפרש בן אדם שהוא שותק, אבל מתי שהוא אומר... שנייה. אומרת הגמרא, אמר רבי אבא, מרי, מה נאמר בשתיקה כשר, או נאמר בשתיקה פסול? מסביר הזה בעל התקנין חדתים, וזה בעצם זה הגרסה של ה... בעצם הגרסה של הגאון זה מנהלן, בשתיקה כשר, דילמה בשתיקה פסול. הכוונה היא כזאת. מי אמר לך? אולי באמת אני אגיד לך, שאם שחטתי קורבן
פסח, שחיטה סתמה, וזריקת הדם על מנת שלמים, באמת זה יהיה פסול. ולמה? כי יש כאן הבדל בין אם את הפעולה האחת שאני אמרתי, שבפעולה אחת שעשיתי, חשבתי חצי לשם פסח וחצי לשם שלמים, או חצי סתם וחצי לשם שלמים, שבזה אתה אומר שהפעולה הזאת לא נגמרה לשם פסח, נגמרה לשם שלמים, אז הכל בסדר. אבל ברגע שעשיתי פעולה אחת לשם פסח, דהיינו שחיטה, ואחר כך בזריקת הדם, אפילו שעשיתי שלמים, מכיוון שהשחיטה הייתה לשם פסח, וזה עבודה בפני עצמה, אבל זה באמת אין לכם, זה סולת הבהמה. אל תביא לי ראיה, זה כבר תלוי במחלוקת האם מחשבים מעבודה לעבודה או לא. אבל אני מדבר על אותו, על אותו, על אותו עבודה, על עבודת שחיטה. במקרה כזה השלמים גובר על פסח, מה שנקרא. אבל ברגע שיהיה לך שחיטה מושלמת, והשחיטה המושלמת הייתה לשם פסח, כבר כאן אתה לא יכול, הזריקה לא יכולה להוציא את זה, להפקיע את זה מפסח. מכיוון שהעבודה היא כבר אמורה, היא מושלמת לגמרי, תבדוק אם, אם השקע לא יצא. ראינו במשנה, מותר נזיר לנדבה. אומרת הגמרא, ראינו במשנה שמותר לנזיר לנדבה. הגמרא אומרת, רב חיסדא אמר, מה זה הזין הזה? הזין הזה? רב חיסדא אמר, והוא שקרבה חטאתו בסוף. הרי אנחנו יודעים שלנזיר הוא צריך להביא חטאת עולה, חטאת אשם ושלמים. שלושה קורבנות הוא צריך להביא. איזה קורבנות הוא צריך להביא? חטאת עולה ושלמים, נכון, בסדר. הוא מביא חטאת עולה ושלמים. אז עכשיו ככה, אם, מה אנחנו אמרנו מותר נזיר לנדבה? הרי אנחנו אמרנו שמותר כל החטאות לנדבה, נכון? ואתה אמרת שמותר נזיר לנדבה. מתי אני אומר לך שמותר נזיר לנדבה? דווקא שהקרבת את החטאת בסוף, אז בעצם מה שנשאר מהכסף, מה שנשאר, זה בעצם זה מותר של חטאת. ולכן מותר חטאת לנדבה. וזה מה שהוא אמר, והוא שקבע חטאתו בסוף, אבל היא קבעו שלמים לבסוף, אבל אם הוא בהתחלה הקריב את החטאת ואת העולה, זאת אומרת את החטאת ואת העולה, והקריב את השלמים בסוף, מותרן שלמים. אומרת הגמרא, אמר רב זעירא, אפילו קבעו שלמים לבסוף, הלכה אחת הוא בנזיר, שתהיה מותרן נדבה. הכוונה אומר, לא, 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 לא. זה הלכה למשה מסיני, שלא משנה מה קרב בסוף, גם אם קרב שלמים בסוף, המותר של קורבנות נזיר זה נדבה. אומרת הגמרא, מתנית המסייע לדן ומתנית המסייע לדן. הברייתא משייע, יש לנו ברייתא שמסייע לרב חיסדא, שאומר שהוא שקרבה חטאתה לבסוף, ויש לנו ברייתא שמסייע לרב זעירא, שאפילו קרבה שלו בסוף, אז הלכה אחת. אומרת, מתנית המסייע לרב זעירא. כתוב, אלו הם מאות סתומים. הברייתא אומרת, שמה זה נקרא מאות סתומים שעולים לנדבה? כל שדמי חטאת מיתות, מיתות מעורבות בהם. ואפילו יפריש דמי חטאת מתוכה, מעות סתומות הן. אז אם כן, אתה רואה לי מכאן, זה לא משנה איפה החטאת נמצאת פה. המעות הם סתומים מצד עצמם. אז במקרה כזה, זה נופל לבה, ואותו דבר, אפילו אם תרצה להגיד אישה, השלמים קוראים לסוף, שהרי דמי החטאת כבר הופרש מהם, מכל מקום, זה מותרם לדבר. אומרת הגמרא, מתניתה, ומה שאנחנו אומרים, ואפילו יפריש דמי חטאת, הכוונה שהוא יפריש דמים כמו השווי של דמי חטאת. עכשיו, מתנית מסייע לרב חיסדא, שצריך דווקא שהחטאת יישחט בסוף, כדי שמותרה מיין דבר, כתוב אלו לחטאת, והשאר לשאר נזירותי, הוא מת. אם הוא אמר אלו לחטאת, והשאר הוא יביא איזה לשאר לזירותי, ואז הוא מת, מועלים בכולן, ואין מועלים במקצתן. זאת אומרת, מועלים בכולם, הכוונה בהכל, ולא מועלים במקצתם. למה? למה לא מועלים? כי בעצם ככה, במה יש לנו מעילה, במה אין לנו מעילה? בקודשי קודשים יש לנו מעילה, בשלמים אין לנו מעילה. כמובן, אחרי שנשחט השלמים והאימורים עלו על גבי המזבח, אז לאימורים עצמם יש מעילה. אבל בקודשים קלים אין לנו מעילה. כל דבר שהולך לאכילת אדם אין לנו מעילה, כל דבר שהולך לאכילת מזבח יש לנו מעילה. אז לכן, אתה אומר, מועלים בכולן, ואין מועלים במקצתם. אז בזה שאנחנו אמרנו שמועלים בכולם והם מועלים במקצתם, ולא אמר אם מת ייפול לנדבה. למה הוא לא אמר אם מת ייפול לנדבה? משמע מכאן שהשלמים הוא משמעותי פה. ולכן הוא גורם שלא יהיה מעילה בכל הכסף. אלא אם כן, אם אתה השתמשת בכל הכסף אז מעילה, כי בכסף הזה יש גם חטאת וגם עולה, וגם שלמים, אז ממה נפשך אתה כבר, אבל אם אתה רק
השתמשת בחלק מהכסף, אז אתה לא יכול למעול. למה? כי יש בזה שלמים, ושלמים זה מעילה. מכאן ראיה שאפילו הכסף של החטאת, המשמעות שלו היא נמצאת שם עדיין. זאת אומרת, כל אחד ואחד בנפרד. כי אם תרצה להגיד לי שההלכה למשה מסיני, שהכל נופל לנדבה, ובין אם זה חטאת בתחילה, בין חטאת בסוף, אז למה אתה לא אמרת לי, אם מת, יפלו לנדבה, וגמרנו? אומרת הגמרא, רב חסדא אמר, מותר לחמו של נזיר יורכב. עכשיו אנחנו מדברים לגבי לחם של נזיר. הרי הוא צריך להביא, כמה הוא צריך להביא? 20 חלות? 20 חלות הוא צריך להביא הנזיר, נכון? אז הוא אומר ככה, רב חסדא אמר, מותר לחמו של נזיר ירכב. בא רב חסדא ואומר שהמותר של הלחם של הנזיר ירכב. והגמרא מסבירה, אמר רב יוסף, ויעוט. זה טוב מאוד מה שהוא אמר. להקריבו בפני עצמו, אין את יכול שאין לך לחם קרוב לעצמו. ראית לא יכול את הלחם של הנזיר הזה להקריב. למה? כי אין לך לחם קרב לעצמו. להקריבו עם נזירות אחרת אין את היכול, שאין לך נזירות בא בלא לחם. הכוונה היא כזאת, בא בנזיר אחר והלך והקריב קורבנות נזיר, הוא חייב להקריב גם קורבנות לחם משלו. אז אם כן, הוא לא יכול להשתמש בקורבנות לחם משלך. אומרת הגמרא, לפום כן צריך. מימר מותר לחמו של נזיר יורכב. אומרת הגמרא, סברין, מימר הוא לחמו, הוא מותר נסחב. אז הגמרא אומרת ככה, אז זאת אומרת, כמו שאנחנו אמרנו לגבי מותר לחמו של נזיר יורכב, אותו דבר גם כן אומר שמותר נסחב של נזיר, גם כן ילך לאיבוד יורכב. אומרת הגמרא, אמר רב יוסי ברבי בון, מותר נכסה קודשי קודשים אינון ויפלו לנדבה. הכוונה, מותר הנכסים זה בעצם קודשי קודשים, ולכן מותרים לנדבה. למה? מכיוון שבעצם לאיפה הולך הנסחים? עולה למזבח. וכל דבר שעולה למזבח הוא קודשי קודשים, ולכן מותר הנדבה. על דעתי דרב יוסי ברבי בון, שמואל אליבא דרב חסדא במותר נסחים, ורב חסדא ורב חיה ורב אלעזר, שלושתם אמרו דבר אחד. הכוונה היא כזאת, שמואל אליבא דרב חסדא, שהוא אמר לגבי מותר נסחים, שואלים לגבי המזבח, אותו דבר גם כן ורב חיה ורב אלעזר, שלושתם אמרו דבר אחד. דגמר מסבירה, רב חיה, אהן דאמרן. רב חיה, על מה שאנחנו אמרנו מקודם, בסדר? מה שאנחנו אמרנו מקודם, שלגבי מותר נסחים. אומרת הגמרא, שמואל, רק שנייה אחד, אומרת הגמרא, עד אמר, שמואל, דאמר רב יוסי, עד דאנה תמן שמעית קל, עד שהייתי שם הכוונה בבל, שמעתי כל רב יהודה שאי לשמואל, כך ראינו את זה בדף הקודם, הפריש שקלו ומת, אמר לה, יפלו לנדבה, מכאן אתה רואה לי מכאן, שקודשי קודשים נפלי נדבה, זה נקרא קודשי קודשים, זה עולה לנו גם מסבח. אומרת הגמרא, רב לזר אומר, מותר עשירית היפה של רבי יוחנן שלו. הכוונה, בא רב לזר ואומר שמותר עשירית היפה שייכת לבן אדם עצמו. רבי יוחנן אומר, הולכים אליהם המלח. רב לזר אומר, פלו לנדבה, יש לנו מחלוקת משולש של מה הדין לגבי מותר עשירית היפה. עלי בדר רב לזר, מותר עשירית היפה, זה שלו. עלי בדר רבי יוחנן, הוא אמר, יפלו לי ים המלח. ועלי בדי שיטת רבי יוחנן, זאת אומרת, עלי בדר רב לזר, יפלו לנדבה. ממשיכה עלה המשנה ואומרת, מותר שבועים לשבועים, מותר שבוי לאותו שבוי. אספנו כסף לפדיון שבועים, נשאר מיותר, תחכה לשבועים הבאים. אבל אספנו כסף לבדות שבוי מסוים, ונשאר לנו מיותר, אז תיתן לו את זה בתור מתנה. אומרת הגמרא, מותר עניים לעניים, מותר עני לאותו עני. הכוונה, אם אני אוסף כסף כלי לעניים, אז חכה לעניים, וגמרתי עם הכסף, זאת אומרת, נשאר לי עדיין מיותר כסף, אז תיתן את זה לעניים אחרים. מה שאין כן, מותר לעני אחד, נותנים את זה לאותו עני. מותר המתים למתים, מותר המת ליורשיו. אבל מותר המתים למתים. זאת אומרת, אם אספנו כסף לעשות בשביל לקבור אנשים, ונשאר מיותר, חכה לקבור עוד אנשים. אנשים עדיין ממשיכים למות, הם מתים על זה, נכון? מה שאין כן, אם מותר המת, הולך ליורשים שלו. מותר המת הולך ליורשים שלו. אומרת הגמרא, רבי מאיר אומר, מותר המת יהיה מונחת שיבוא אליהו. אני בדר רב מאיר אומר לו, מותר המת יהיה מונחת שיבוא אליהו. רבי נתן אומר, מותר המת, בונים לו נפש על קברו. מותר המת, אז בונים לו מצבה יותר גדולה על הקבר שלו. הגמרא במסכת סנהדרין בדף מ"ח עמוד א', מביא שבעצם, הרב אומר שבעצם נחלקו כאן בעומדן דעת של בעומדן דעת של הנותנים ושל המת. בעצם, לא, של המת. רבי נתן אומר, כשבעצם שאוספים כסף למת, אז זה ביזיון בשבילו. אז בעצם רבי נתן אומר, אז בעצם זה ביזיון בשבילו. אז אם כבר, תן לו את כל הכסף. אז תקנה לזה, זה נפש על קברו. עלי בדי שיטת תנקמה, הוא בעצם אוכל את זה ליורשים. זה תנקמה, הוא אוכל את זה, נכון זה ביזיון,
זה ביזיון בשביל המת. אבל מצד שני הוא מוכר את זה ליורשים. אבל רבים מהם מסתפק, האם הוא מוכר את זה ליורשים, או שהוא מעדיף שיעשו על זה קציון בקבר שלו, מכיוון שככה אנחנו אומרים, שהוא יהיה מונחת שיבוא אליהו. עכשיו שהגמרא שואלת שאלה, מתחילה, גבול לו בחזקת שאין לו, ונמצא שיש לו. בן אדם, חשבו שהוא עני מרוד, אספו לו כסף, עמד לגבור אותו. נפטר מן העולם, פתאום יש טלפון מבנק הפועלים, הוא השאיר ירושה 72 מיליון דולר. הוא אומר, ריבונו של עולם, מה קורה בדבר הזה? האם זה דין של מותר, או לא נחשב דין של מותר? אומרת הגמרא, רבי ירמיה סבר, מימר מותר המת ליורשיו. אומר רבי ירמיה, כמו שאנחנו אמרנו לגבי מותר המת ליורשיו, אז לכן אותו דבר גם כן כאן, זה כאילו מותר המת, ותתן את זה ליורשים שלו. אמר לרב אידי דחוטרה, אמר לו רב אידי ממקום שנקרא חוטרה, הגע עצמך, דלא כוונן אלא לי. אומרת הגמרא, אומר לו, תגידי, אני לא רוצה, תסתכל ותמצא. הרי מי שנותנים, הם נותנים, רוצים לתת את זה לו ולא ליורשים שלו. וכאן מכיוון שיש לו, אז לא יקחו שום דבר, זה בעצם הסברה שאתה רוצה להגיד. בשלם מה שאנחנו אמרנו בהתחלה במשנה, במשנה אנחנו אמרנו שתרמו למת, שהוא היה נזקק, נשאר מיותר, זה הולך ליורשים. אז זאת אומרת, אנחנו תרמנו באמת למת, וזה הגיע למת, והגיע אחר כך ליורשים שלו, מה שנשאר. אבל כאן מכתחילה, כל מערכת הגבייה הייתה טעות. למה? כי מערכת הגבייה הייתה, אני רציתי שזה יגיע, אני רוצה שזה יגיע למת, אגב זה יגיע גם ליורשים שלו, נשאר מיותר, אבל כרגע זה מגיע ישר ליורשים שלו, מה אני תורם כסף ליורשים שלו? אני תורם את זה בשביל לקבור את המת. אז זה מה שאומר, אמר רב אידי דחות רגע עצמך, זה לא כבנה לנה לי, הם גרי כבנו רק לא. אמר לי, אנא לא אמרית, את מינה לך. אמר לו, ידידי היקר, אתה צודק, אני לא אמרתי את זה בתור הלכה פסוקה, אבל אתה, מאיפה אתה ברור לך שאנשים לא מוכנים לתרום לגמרי? זאת אומרת, אני העליתי את זה בתור סברה, מה שנקרא. למה שלא נדמה את זה לשקלים? בן אדם שתרם לא... שקלו ואולי צריך זה לתרום? שזה אפילו לא נהיה הקדש. לא יודע, שאלה טובה, שאלה טובה. לא יודע מה להגיד לך. משובח ביותר, שאלה טובה. אבל בכל אופן, אז במקרה כזה הוא אומר, אני לא החלטתי, אני לא אמרתי את זה בתור הלכה פסוקה, אבל אתה, מאיפה אתה יודע, ברור לך שזה ודאי לא הולך ליורשים שלו. אמרת הגמרא, תני בשם רבי נתן, מותר המת יבנה לו נפש על קברו ויעשה לו זילוף על גבי מיטתו. ראינו את זה בשם רבי נתן, שלא רק יבנה לו נפש, אלא זילוף על גבי המיטה, היו מזלפים יין כדי שיריח טוב. יש בזמנם היו אוהבים את הריח של יין, אתה אוהב ריח של יין? לא יודע. אמרת הגמרא, תני, אמרת הגמרא, אין פודים שבוי בשבוי. הכוונה היא כזאת, שאם אספו כסף לשבוי אחד, לא פודים את השבוי השני. אין גובים תלית בתלית, הכוונה, אני רציתי, אספתי כסף לקנות תלית לעני אחד, אני לא יכול לתת זה לעני שני. ואין ממחים ביד הפרנסים לכך. רבותיי, וכך נפסק להלכה באמת. מכיוון שבעצם אנחנו אומרים שאלה שנותנים את הכסף, נכון שאתה עושה כסף בשביל אדם מסוים, אבל אני נותן את זה לגבי צדקה, כדי שהוא יעשה בזה באמת, כי אני לא נותן את זה, כי אני סומך על הגבי. אני סומך על הגבי שייתן את זה. ולכן, אם יש מיותר, אני רוצה שיעשה את זה דווקא דברים טובים, לא רוצה את זה בשביל דברים אחרים. תני רשב"ג אומר, אין עושים נפשות הצדיקים, דבריהם הן הן זיכרונן. אומר רשב"ג שלא עושים נפשות, הכוונה מצבות לצדיקים, מכיוון שדבריהם זה הזיכרון שלהם. כמו שאומרים, עדיף לקחת את הכסף ולתרום את זה לאנשים שישבו ולמדו תורה, ילמדו את הדברים שלהם, או כמו שאנחנו, היו הרבה גדולי עולם שביקשו שיכתבו את הספרים שלהם כדי שהם יגידו את, שיגידו את הדברי תורה שלהם, ולא צריך להשקיע כסף על נפשות לצדיקים. שואל בעל היפה תואר, נו, אז מה עם קבר רחל? בנו שם אכבר נפש. קבר רחל. אז הוא אומר, בעצם הוא מביא מדרש שם. אז הוא אומר שאצל רחל כל ישראל נקראים על שמה. מכיוון שככה זה כבר משהו כמו מלך. זה צריך להקפיד על הדבר הזה. ועוד, הרי אנחנו יודעים שכשבני ישראל, למה יעקב אבינו קבר אותה בדרך אפרתה? כדי שבני ישראל יוצאים לגלות, שיתפללו על הקבר שלה. אז צריך שיהיה מקום ניכר כדי שיתפללו על הקבר שלה. כך אומר בעל היפה תואר. אבל אומר החידה, שלפי שיטת האריזל צריך גם כן. והגשר החיים מחלק את הנפשות לשלוש. יש סימן אחד שמסמנים כדי לדעת איפה מקום הטומאה, איפה מקום הטהרה. יש לנו את ה... איך קוראים לזה? את המצבה ששמים, זה בשביל מנוחת הנפש, של הנפש, שמים לכן כל הנושא, זה הלבנים. אבל יש אנדרטאות
שהיו שמים אנדרטאות למלכים, ולשים אנדרטאות, אומר בעל הגשר החיים, לשים את האנדרטאות של הצדיקים, לא צריך. לא צריך לראות את התמונה של הצדיק. למה? דבריהם הן אין זכרונם. אומרת הגמרא, רבי יוחנן עליו מסמך ואזיל. מסביר הזה התקלין חדתין, מה הכוונה מסמך ואזיל? אז דבר ראשון, מכיוון שאו שהוא היה בעל בשר, כמו שהגמרא בהלכות י"ב אומרת, דבר שני, או שהיה אגבות עיניו ארוכות, כמו שהגמרא במסכת בבא קמא דף קי"ז אומרת, שהיו צריכים להרים לו את הריסים או את הגבות. על רב חייא בר אבא, והיה רב אליעזר חמילה, ומתמר לה מקמה. זאת אומרת, רב אליעזר ראה אותו, והסתתר מרבי יוחנן. לא רצה לפגוש אותו. אומרת הגמרא, מתמר לה מקמה, ואמר, הלין תרתן מילאיו, הדין בבלעה אביד בי. הכוונה, שתי דברים שהעיראקי הזה, רבי אליעזר, עשה, הבבלי הזה עשה, שתי הדברים האלה. איזה דברים? חדה, זה לא שואל בשלומי. דבר ראשון, הוא לא שואל מה שלומי, הוא לא אומר לי שלום. דבר שני, מתמר, הוא גם מתחבא ממני. אמר לרבי יעקב ברידי, אומר לו רבי יעקב ברידי, כך נהיגן גבהון, כך נהיגן גבהון, ככה זה נהגו בבבל. דזעירי לא שאיל בשלומי דרבה, דאינון נהגון ומקיימים, זאת אומרת, זעירי לא היה שואל בשלום רבו, למה שהם היו נוהגים ומקיימים את הפסוק הזה, ראוני נערים ונחבאו, וישישים קמו עמדו. הכוונה היא כזאת, הרב זה לא איזה, אנחנו היינו מתייחסים אליו בשיא הכבוד, כדי, לא נעים להגיד שלום לרב, כאילו, אז מתחבים לפניו כדי, לא, בשביל המורה, זאת אומרת, בעצם כבוד הרב, זה חשוב. אמר לו, מהו למעבר, קבי דאדורי צל. הכוונה היא כזאת, האם אפשר לעבור לפני צלם, לפני צלמים? אמר לה, מעט פליג ליקר, עבור כמוי ושמו עינוי. הכוונה היא כזאת, הוא אמר לו, אם אני עובר ליד צלם, אז לכאורה אני מכבד אותו. הוא אמר לו, מה? תעבור לפניו, אל תתייחס אליו. הוא תירק בצד שני, אבל מה אתה צריך להתייחס לזה? אמר לה, יאות רב לעזר עביד, דלא עבד כמך. אז אם כן, אתה רואה לי מכאן, שאם רב לזר טוב עשה, שהוא לא עבר לפניך. זה לא עבר לפניך, במקרה כזה. אומרת הגמרא, ועוד, אומרת הגמרא, ועוד דוד היה בבלה, זה לא אמר שמעת משמי. אומר לו רבי יוחנן, חוץ מזה, רבי אליעזר, כשהוא היה אומר שמועה משמי, כשהוא היה אומר שמועה שממני, הוא לא אמר את זה משמי. אומרת הגמרא, נכנסו לפניו רבמי ורבסי, באו להרגיע אותו. אומרת הגמרא, אומרת הגמרא, כך הוא מעשה בבית, כך היה מעשה בבית כנסת של תרסים, בנגר שיש בראשו גלוסטרה. נגר, הכוונה זה מין יתד, שהיו סוגרים את הדלת. מצד אחד, צד אחד שלא היה עווה, שהיו יכולים לשחוק בזה סממנים. אומרת הגמרא, שנחלקו רב לזר ורבי יוסי, הם נחלקו רב לזר עד שקראו ספר תורה בחמתן. שואלת הגמרא מיד, קראו ספר כדעתך, הם רבו, עד שהם קראו ספר תורה בחמתן, קראו ספר כדעתך, אין שנקרא ספר תורה, ואם כן, והיה שם זקן אחד, ורבי יוסי מקץ שמו, ואמר, תמהני, אם לא הווה בית הכנסת זה, בית עבודה זרה. זאת אומרת, מכיוון שכל הכועס, זה כאילו עובד עבודה זרה, אז הוא אומר, אז אני תמה, אם הבית כנסת זה לא יהיה בית הכנסת, וחזר ואמר, אחדין מחברי, אחדין מחברי, הכוונה היא כזאת, מה שאירה כאן בחברים אירה, ולכן, מה אתה מדמה שאני כועס על רב לזר שהוא התלמיד שלי? בעצם, מה הוא אמר לו? למה כבודו כועס עליו? אמר לו, בסדר, הם כעסו אחד על השני, שתיהם חברים. אבל אני, על מי כעסתי? על רב לזר. רב לזר הוא תלמיד שלי. אמרת, אמר להחדין מחברי? נכנס לפניו רבי יעקב ברידי. בא רבי יעקב ברידי, רצה להרגיע אותו. אמר לכתיב, כאשר ציווה השם את משה עבדו, כן ציווה משה את יהושע. הרי כתוב, כמו שציווה השם את משה עבדו, גם כציווה משה את יהושע. וכי כל דיבור ודיבור שהיה יהושע השם ודורש, היה אומר ככה אמר משה, מה וכי כל דיבור ודיבור הוא היה אומר ככה אמר משה, אלא יהושע יושב ודורש, ויודעים הכל שהתורה של משה, ואף אתה אליעזר יושב ודורש, והכל יודעים שהתורה שלך היא, הוא לא צריך להגיד תורה משמך. למה? מכיוון ש, כמו שכשיהושע יודעים שהוא התלמיד של משה רבנו, אז מה שהוא אמר זה משה רבנו אמר, גם כן כאן אותו דבר. אמר להם רבי יוחנן, מפני מה אין אתם יודעים לרצות כבן אידי חברנו, תראה מה זה ריצה אותי. שאני, עד כדי כך הוא תלמיד מובהק, שכולם יודעים שזה בשמי. אומרת הגמרא,
רבי יוחנן, מה יקולה הייתה בין דמירון שמעת המשמע? מה רבי יוחנן כל כך כועס שיגידו שמוע משמוע? יהודי גדול, מה הוא צריך את הכבוד הקטן הזה? אומרת הגמרא, לא, למה? ואיך הגרסה כאן? אף דוד ביקש עלי רחמים. שנאמר ככה, בת דוד המלך אמר, כתוב, אגורה באוהליך עולמים, אחסה בסתר כנפך הסלע. זה מה שדוד המלך ביקש. אומרת הגמרא, וכי עלתה על דעתו של דוד שיהיה חי וקיים לעולמים, אלא כך אמר דוד לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אזכה שיהיו דברי נשמעים בבית הכנסת ובתי מדרשות. הכוונה היא כזאת, אפילו דוד המלך רוצה את הדבר הזה, שהדברים שלי יישמעו. אגב, זאת אומרת, שיזכרו בן אדם, צריכים לזכור אותו לדברים הטובים. אז לכן, אני תמיד רוצה שאני תמיד יהיה על הצד הטוב, שיהיה כאן בדבר הזה. שמעון בן עזירא בשם רבי יצחק אמר כל תמיד חכם שאומרים דבר הלכה בי בעולם הזה, שפתיו רוחשות עמו בקבר, שנאמר וחיכך כי יהיה טוב, דובב שפתי ישנים. מה כומר של ענבים? כומר זה הכוונה כלי שזמים שזה את הענבים. כיוון שמניח אדם אצבעו עליה מיד דובב, הכוונה מיד יוצא יין, אף שפתותיהם של צדיקים, כיוון שאומרים דבר הלכה מפיהם של צדיקים, שפתותיהם מרחשות עמהם בקבר, יש בן איש חי ומהר"ן על הדבר הזה, שזה לא בדיוק השפתיים של הקבר, אלא זה הכוונה, זה כמו שבן אדם יש לו משהו טעים, אז הוא... ככה זה טעם רוחני מה שנקרא. אומרת הגמרא, מה הנאה לו? איזה הנאה יש לבן אדם שאומרים דבר תורה בשמו? אז רצו לתת את הדוגמה, בר נזירא אמר כעדן דשאתי קונדיטון. הרי אנחנו אמרנו שקונדיטון זה יין שמעורב עם פלפל וכל מיני ודבש. יצחק אמר כעדן דשאתי חמרתי, כמו אלה ששומעים, ששותים יין ישן, אבל גם דשאתי לטעמי בפה. גם ששותים את זה, הטעם נשאר בפה. ועכשיו רציתי, מה זה שפתותיו רוחשות בקבר? אומר התקנים חדשים, שאור התורה יוצא מפי האומר, מתקשר בשערת הנפש, ולכן רוחשות שמגיע בשורש ששנה ממנו ככומר זה של ענבים. חבר'ה, ראיתם מה זה? אהבתי את המשפט הזה, לא יכלתי להגיד את זה בעל פה. אומרת הרב גידל אמר, האומר שמועה בשם אומרה, יראה בעל השמועה כאילו עומד לנגדו, שנאמר אך בצלם יתהלך איש. כאן מסביר בעל הקורבן העדה, הפשט הפשוט הוא, זאת אומרת שאתה אומר שמועה בשם מישהו, תחשוב את הדמות שלו לפניך, כדי שתדקדק בשמועתו. אבל מסביר הזה בעל קורבן העדה, ואם אני לא טועה גם הגאון אומר את זה, זאת אומרת שאתה רוצה להגיד שמועה בשם מישהו, קודם כל כשתשמע את זה ממנו תדקדק, ואיך מדקדקים על ידי שאתה מסתכל עליו. למה? כי כשאני אומר משהו, ההבעות שלי זה חלק מהמאמר. אומרת הגמרא כתיב, רב אדם יקרא איש חסדו, זה שאר כל אדם. על הפסוק במשלי, שאומר שרב אדם יקרא איש חסדו, הכוונה זה מדובר כאן לגבי שאר כל אדם. מסביר הזה בעל קורבן העדה, שאם רוב בני אדם לא מקפידים שיגידו את התורה בשם אומרם, זה הפשוט הראשון. פשוט שני, רוב בני אדם שיש רבנים מפורסמים, תמיד אומרים את זה בשמם, את הדבר הזה. אבל ואיש אמונים מי ימצא? זה רב זעירה. מה זה איש אמונים מי ימצא? הכוונה שאפשר לסמוך עליו. זה רב זעירה. אומרת הגמרא דאמר רב זעירה, ליתנן צריכין חששין לשמעתה דרב ששת. דאו גברא מפתחה. אומרת הגמרא, הוא אמר, אל תחששו לשמועות של רב ששת, כי הוא בן אדם עיוור. ולכן מכיוון שהוא בן אדם עיוור, עיניו סתומות בדבר הזה, לכן אנחנו רואים בנפתחה. אז עכשיו, מכיוון שהוא לא רואה, הוא לא יכול לכוון את הדברים, כמו שאנחנו אמרנו מקודם, כאילו שבעל השמוע עומד כנגדו. אז לכן אי אפשר לדקדק בדברים שלו. זאת אומרת, עד כדי כך, רב זעירי היה מדקדק. אומרת, אמר לרב זעירי לרבה שיחקים רבי, לבר פתיה, או לבר פדה, דעת אמר, שמעתתה משמי. אמר ככה, הוא שואל אותו, וכי אתה מכיר את בר פדה שאתה אומר שמוע משמו? יכול להיות שאלה שאמרו לך בשמו, הם משקרים. הקורבן הדביל ועוד פירוש, שמה בר פדה לא אמר את זה, רק בן אדם אחר אמר את זה. אומרת הגמרא, אמר לרב יהודה אמר משמי. אמר לרב זעירי לרבסי, חכים רב... מה? אמר לרב יוחנן אמר משמי. אמר לרב זעירי לרבסי, חכים רבי לרב, דעת אמר שמעתתה משמי. הכוונה היא כזאת, זאת אומרת, זה שאתה אומר לגבי רבי יוחנן, חזקתו שלא משקר, אז הוא אומר, אין חינמי, הוא חכים רבי לרב, דעת אמר שמועה משמי. אמר לרב דבר אהבה, אמר לרב דבר אהבה, מה אמר משמי. אז הוא שאל אותו, האם חכים רבי לרב,
שאתה אומר שמו המשמט, אומר לו לא, רבד ברבה אמר את זה בשמו, ורבד ברבה אין הכי נמי, אין נאמן על הדבר הזה. אומרת אגמה, אין דור שאין בו ליצנים כדורו של דוד המלך. מה היו פרוצי הדור עושים? היו הולכים אצל חלונותיו של דוד המלך, אומרים לו, דוד, דוד, אמתי יבנה בית המקדש? אמתי בית השם נלך? כי הקדוש ברוך הוא אמר לדוד המלך, לא אתה תבנה את ביתי. אז היו באים ואומרים, נו, מה אתה אומר? מתי בית המקדש יבנה? מה אתה אומר בדבר הזה? אמר דוד, אז דוד אמר, והיה דוד אומר, אף על פי שמתכוונים להכיסני, יבוא עליי, הכוונה יבוא עליי כך וכך, בלשון נדר, אם לא הייתי שמח בדבריהם, דכתיב, שמחתי באמוני בית השם נלך. שמעתי שהם אומרים, אף על פי שהמיטה שלי תלויה בזה, אני מוכן למות, העיקר שיבנה בית המקדש. אומרת, מה שיחה הגמר עוברת, כתוב, והיה כי אם לא ימיך ושחלת עם אבותיך. בא הקדוש ברוך הוא ואמר לדוד המלך. אמר לו הקדוש ברוך הוא לדוד, ימים של ימים אני מלך לך ולא ימים חסרים. זאת אומרת, אני מקפיד להשלים את כל הימים שלך, אף על פי שאחרי אריכות הימים שלך זה מתעכב בעניין הבית, אני אמלא את השנים שלך. כלום שלמה בנך יבנה בית המקדש, אלא להקריב קורבנות ציבור. חביב עליי צדקה ומשפט שאתה עושה, יותר מן הקורבן שנאמר, עשה צדקה ומשפט, נבחר לשם מזבח. זאת אומרת, לי חביב עליי, מה הצדקה ומשפט שאתה עושה, ומה זה נקרא הצדקה והמשפט שדוד המלך היה עושה? מכיוון שדוד המלך היה תמיד, הוא היה דן אנשים, אז הוא היה, אז לא, לא, הוא היה, לא, אז מה זה צדקה ומשפט? משפט זה משפט, צדקה זה צדקה. אז הוא היה דן אנשים, ואז הוא היה בן אדם עני ועשיר מגיעים אליו. אז הוא אמר על העני, לפי ההלכה, אתה חייב לשלם לו כסף. אחר כך מה היה הבא? הוא היה בא לעני, נותן לו את הכסף, ואומר לך תשלם לו את זה. ושם דוד המלך מתפלל ואומר שאף אחד לא עבדו עליי, כאילו, לא הצליחו לשקר עליי בדבר הזה. אז הוא היה עושה גם משפט, וגם הוא היה עושה צדקה, שאם הוא היה רואה שבן אדם לא יכול לשלם, הוא היה נותן לו צדקה. הוא אומר, אתן צדקה לפלוני, אני. אף על פי שאני מחרים מצויים, אינו חייב ליתן להם, ואינו עובר בבלתי אחר, אלא ימתין עד שיבוא אותו אני ויתן לו מיד. זאת אומרת, בן אדם שרצה בפירוש, אמר, אני רוצה לתת צדקה, אני מפריש כסף, לתת צדקה לעני מסוים. אומר, במקרה כזה, מה אנחנו אומרים? שימתין עד שיבוא אותו אני ואז ייתן לו מיד. אומר ארוך השולחן שכמה שמלן שלא אומרים שכל כוונתו ליתן פנני אני הייתה רק אם ימצאו מיד. ואם יאחר זמן ייתן רב לאחרים, אלא בכל אופן כוונתו ניתן לעני זה דווקא. אגב, אומר השח וברוך השולחן שאם בן אדם אומר אני נותן לעניים סתם, הוא לא יכול להגיד אחר כך, לא, אני לא רוצה את העני הזה, אני רוצה את העני הזה. צריך לתת את זה מיד לעני הראשון שהוא פוגש. מי שהתחייב לתת מאות לגבי צדקה, כגון מי שנותרים צדקה במקבית עבור עניים כדומה, אינו עובר ובלת אחר אף אם עניים מצויים עד שיבקש ממנו הגבאי את הצדקה. וכשהגבאי מבקש ממנו את הצדקה חייב לתן לו מיד. אף במקום שאין עניים מצויים, ואם אינם נותן לו מיד, הרי עובר בבעל תאחר. בסדר? יכול להיות שאותו גבאי צדקה צריך את הכסף לפרוע את ההלוואה שהוא לקח כדי לתת לעניים. מי שברשותו מאות ומסופק עליהם עם מאות של חולין או מאות של צדקה, אז הוא חייב ליתן אותם לצדקה, נדר ליתן לצדקה, ואינו זוכר אם הסכום שנדר ייתן לצדקה עד לסכום, ייתן לצדקה עד לסכום שדי הוודאות שיותר מכך לא היה נודר, שבאופן זה בן אדם יכול ודאי להישאל לנדרו, כך אומר באו לחושכן, ברוך אתה אולי לעולם, אמן ואמן.